ערב טוב לכם וחג שמח. תודה שהצטרפתם לערב חדש של החינוכית. האם קוריאה הצפונית נערכת לניסוי גרעיני נוסף כמפגן כוח מול נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ? ארגון הפיקוח האמריקני 38 צפון מסר היום תצלומי לוויין מקוריאה הצפונית המעידים על כך שהיא מוכנה לניסוי טילים, ובינתיים עיתונאים זרים השוהים בדרום קוריאה דיווחו כי נקראו על ידי הממשלה להגיע לאירוע גדול וחשוב שאינו ידוע עדיין מה פשרו. אמר שלום לדוקטור אמילי לנדאו, ראש פרויקט בקרת נשק במכון למחקרי ביטחון לאומי, ולדוקטור יבגני קלאובר מבית הספר לממשל ומדיניות באוניברסיטת תל אביב. שלום רב. שלום. אז מה באמת, נתחיל איתך אולי דוקטור אמילי, מה באמת אנחנו יודעים על מה שקורה כרגע בצפון קוריאה? מה שאנחנו יודעים זה מה שאנחנו נמסר בכלי התקשורת, וזה שלפי תצלומי לוויין וסימנים אחרים רואים שיש הכנות והערכות אולי לניסוי גרעיני שישי. אנחנו יודעים שגם שכל הדבר הזה מגיע על רקע מתיחות מאוד כבדה, כן, בין ארצות הברית לצפון קוריאה, נושאת המטוסים שדונלד טראמפ שולח לאזור. זה קשור אחד בשני? תראי, הדברים קשורים. המתיחות הזאת, הגל האחרון של מתיחות החלה לפני כחודש, בזמן התרגיל המשותף האמריקני הדרום קוריאני. זה קורה אחת לשנה, תרגיל צבאי משותף. זה תמיד מעורר את כעס המנהיג הצפון קוריאני. הם רואים את התרגיל הצבאי הזה כהכנה לתקיפה של צפון קוריאה. ראינו את השיגור של 4 טילים בליסטיים לטווח בינוני לעבר יפן, כן, תגובה צפון קוריאנית, ועלייה גדולה במתיחות. טילרסון, מזכיר המדינה, כן, העביר מסרים ביקר חריפים באזור, העביר לא רק מסרים חריפים. התקשורת תמיד עולה רק על המסרים החריפים. היו גם מסרים כשהוא היה בסין שהוא מוכן לעבוד עם הסינים כדי לנסות להוריד את הצפון קוריאנים. הבעיה היא שצפון קוריאה כבר חצתה את הסף הגרעיני, כן, וכל מחשבה להוריד אותה מהכיוון באמצעות מסע ומתן, לצערי אחרי 25 שנים של כישלונות חוזרים בהקשר הזה, כנראה שגם הפעם הם לא יצליחו בדרך הזאת. כלומר שזה משהו שהוא לא ישים כרגע. זה משהו שכרגע המאמצים, ואנחנו גם רואים את זה ברטוריקה של טילרסון ושל אחרים, שהמאמץ כרגע הוא להרתיע את צפון קוריאה מלהשתמש ביכולת הגרעינית שלה. למרות שהרטוריקה היא גם, אנחנו צריכים לגרום לה להתפרק מהנשק הגרעיני שלה. תראי, ניסו כל כיוון של דיפלומטיה של מסע ומתן 25 שנה, זה המון זמן. כן. הגיעו להסדרים, צפון קוריאה הפרה את ההסכמים האלה. אין עוד משהו ככה שחבוי שלא ניסו אותו. מדינה שהיא נחושה להגיע ליכולות האלה, וצפון קוריאה בהחלט נחושה, איראן גם נחושה. כן. אם יש פה מסר, אז המסר הוא בעצם לאיראן בהקשר הזה. ברגע שמדינה חוצה, אין כמעט מה לעשות כדי להחזיר את הגלגל לאחור. איראן עדיין לא חצתה, להבין שהיא עדיין, כן, נחושה, ולנסות להרתיע אותה מלחצות את הקו. כן, אפשר להגיד משהו בהקשר הזה. כן, כן, כן. בזהירות אני אומרת, כי זה דיווחים ראשוניים, אבל לא צריך לבטל את ההסבר האפשרי שזה נאמר כעוד דרך לחזק את האמירה הסורית והרוסית שלא נעשה שימוש מלכתחילה בנשק, כן, כימי על ידי משטר אסד. זאת הטענה של סוריה, זאת הטענה של רוסיה. כן, ואם, ואם באמת הם מפזרים ידיעות מהסוג הזה, זה נראה כאילו, כן, ואולי, ואולי יש בידי דעת. כן. דוקטור קלאובר, דוקטור לנדאו, תודה רבה לכם שהגעתם אלינו.